באנו פה לבשל אוכל טוסקני. ואוכל טוסקני מתאפיין בפשטות שלו, והוא מתבסס על המוצרים של המקום. שמן זית משובח וטוב, ירקות, תבלינים, גבינות של המקום שהם קורינו, מנזולינו, ינות, קיאנטי. התבלינים הבולטים בבישול טוסקני הם מרווה, בזיליקום, רוזמרין, טימין. אנחנו משתמשים גם בשום, ואחד המאפיינים שמתחילים בכל בישול טוסקני זה האודורי. האודורי זה רגז של סלרי, גזר, שום, בצל ופטרוזיליה. קצוצים דק דק דק. איך שאני חותך בצל, משאיר לו את כל זה ששומר על העלים. עושה פרוסות עד השורש. עכשיו אני עובד על פרוסות אורך. הלב תמיד נוגע, מחובר, וזה השיטה. אחר הכנת האודורי, אנחנו ניגשים להכין את עוף הציידים. אנחנו לוקחים חתיכות של עוף, מייבשים אותם, ממליכים, מפלפלים אותם, וסוגרים. סגירה זה טיגון בשמן מסביב של כל החלקים, כדי שיאטום את החלק של הבשר או העוף, והמיצים יישארו בתוך העוף. נשים את האודורי, נותנים לאודורי לספוג את השמן, ומגרדים כדי שכל מה שנדבק מהעוף ומהסגירה יצא לתוך האודורי. מנמיכים קצת האש וסוגרים. עכשיו אנחנו מוסיפים את העוף ומוסיפים יין. כוס וחצי, יין לבן, יבש, נותן לזה לרתוח ולהתעדות עד מחצית. היין התעדה כדי מחצית, אני מוסיף את העגבניות המרוסקות. מהפטרזיליה. עכשיו אני מנמיך את האש כ-40-50 דקות. בדרך כלל הם כלים כבדים עם תחתית עבה. אש מחממת את התחתית, והתחתית מעבירה חום אחיד לכל הבישול מסביב. העוף עכשיו מתבשל, הוא יהיה מוכן בעוד כ-40-50 דקות. אפשר לנעוץ מזלג ולראות שזה מוכן. אנחנו נגיש את העוף ציידים על אורז בפטריות, וליד זה קישואים זוקיני בטמפורה. אנחנו מגישים.